בואו לארוז איתנו לקפריסין. טוב, מי שלא יודע, אני טסה לקפריסין ועשיתי צמות במיוחד בשביל זה. ועכשיו בואו נראה לכם מה ארזתי. טוב, בינתיים מה ששמתי זה שורט, 4 גופיות. פה שמתי 5 פיג'מות, בגד ימי. אנחנו טסים ל5 ימים כזה, אז... אבל יכול להיות שניתקע בחול, אז... אל תגיד את זה. עכשיו בואו נביא מכנסיים קצרים ובואו תראו מה אני שם. טוב, העברתי את השורט לפה ושמתי עוד 2 מכנסיים קצרים ועוד אחד. אני אקח גם אותו, שזה יותר טייט, אבל אני אשים את כל המכנסיים הקצרים פה. האמת שזה קצת הרבה ל5 ימים, אז נראה לי אני אעצור. תפסתי חצי מהמזוודה ונשאר עוד לאמא שלי ואחותי, אז לא נראה לי יהיה מקום. נראה לי אני אתחיל להוריד, אז רגע אני אסתכל מה כאילו לא יהיה בסדר, ואני אתקן אתכם מה הורדתי. טוב, האמת שהייתי צריכה להוסיף, אני צריכה להוסיף חולצות כאלה, כי אולי אני אוריד את הסמלה, או יוריד את הגופיות, כאילו, או ישים דברים על דברים, כי באמת אין מקום. תפסתי בערך חצי מזוודה, ויש עוד לאחותי ולאמא שלי, אז אני לא חושבת שזה יספיק, אז אני אנסה להוריד קצת באמת, כאילו, חייבת לנסות להוריד, כי זה פשוט לא יספיק לכולם. טוב, הכי הצלחתי לצמצם ככה הכי הצלחתי לצמצם, ונשאר פה יחסית הרבה, וגם פה יש, ופה יש לנו לשים כאלה. הכנתי לי בשמים קטנים מראש, אני יודעת שהוא יצא, אני פשוט אחר כך סוגר את הכל, אבל שהכל כבר יהיה מוכן. זהו, אני חושבת שאני כבר מוכנה, וזהו רק בגדים כאילו למה שאני אבוא איתם, כאילו שאני אקום בבוקר, אני צריכה לישון עם זה, אז זה צריך להיות משהו שהוא נוח. אז זה מה שאני אעשה, אם אני אשים לי איזה משהו נוח, וזה בינתיים כל הבגדים שלקחתי, ואני צריכה עוד נעליים. אני תופסת נראה לי יחסית הרבה מדי, אבל בסדר. אני אעדכן אתכם עם הכל, אז אל תדאגו, אני אעדכן אתכם שאני אקום בבוקר, הכל. ואני אצלם לכם לאן שאני הולכת כל יום, והבריחה וזה. אני צריכה גם מתנה, אני צריכה מסרק, אני צריכה מלא דברים. לא מלא, נשאר לי עוד לא הרבה. נשאר לי נראה לי מסרק וכמה דברים, וזהו. אז ביי, וניפגש בפעם הבאה, שזה יהיה מחר בבוקר.